עכשיו אנחנו לפינה שלנו, עוזרים למילואימניקים. היום אנחנו עם העסק המיוחד של סרן במילואים מייקל ברג, לוחם שמצא את עצמו בין שמירות לילה במילואים, ממציא משחק קלפים חדש לכל המשפחה. שלום מייקל. אהלן, נעים מאוד. תכף תסביר לנו קצת על המשחק, אבל אתה כבר שנתיים שלמות, משרת בצו 8, הספקת להיות בכמה זירות. מאיפה נולד אותו רעיון לפתח את משחק הקופסה הזה? קודם כל קוראים לו דונקי. כן. משחק קלפים שהמצאנו ממש בתחילת המילואים. זה היה בלילות. מזמן אי שם, אתה אומר. ממש ממש בהתחלה, עוד לא כל כך הבנו איפה אנחנו נמצאים, עם מי אנחנו מתמודדים, מה אנחנו, ומאוד מאוד פחדנו. אז היינו נשארים ערים בלילות, ומשחקים כל מיני קלפים. באיזשהו שלב התחלנו לצייר על ניירות, והתחלנו לשחק איזשהו משחק. המשחק הזה ככה עבר איזשהו סוג של אבולוציה, ואמרנו בואו ננסה לעשות איזשהו head start. אז הצבנו את החפיסה, מה שאנחנו עכשיו רואים בסרטון זה את הגרסה הראשונה. עשינו לזה head start, וחברת הייטק פשוט באה ואמרה, תגידו, אתם יכולים להביא לנו 800 יחידות? אז אמרנו, בטח. והם ביקשו את זה מהיום להיום, הכנו להם את זה, והתחלנו למכור את המשחק הזה שעשית מזה כמה ג'ובות. לצערי עוד לא, כל מה שאנחנו עושים באמת מאהבה, ולהגיד לכם שזה כלכלי לעבוד עם משחקי קלפים, ועוד בארץ, זה אירוע לא פשוט. יש המון מתחרים, וקשה מאוד להיראות. אבל אנחנו עושים את זה גם מאהבה, וגם המון בשביל הכיף שלנו. המשחק הזה עבר איזושהי אבולוציה, ופיתחנו את סופר דונקי, זה מה שעכשיו אנחנו רואים. וסופר דונקי גם עשינו לזה head start. ה-head start הזה הצליח יחסית די מהר, והתחלנו למכור אותו. וביום חמישי, שישי, שבת, אנחנו הולכים להופיע ביריד האמנים שיהיה בנמל יפו. אנחנו הולכים למכור את המשחק הזה, להציג אותו. אני חייב להודות שזה לא קל להיות עצמאי, זה לא קל להיות גם במילואים במשך 2 ו3 חודשים עוד שנייה. וזה כיף, זה כיף שפתאום נותנים לך במה ומציגים. המשחק הזה זה משחק שאפשר לקנות אותו באתר שלנו, בדונקי, משחק הקלפים, באמת בכמה גרושים. כן, ואנחנו גם רואים את הפרטים על המסך למי שמעוניין, סרן ברג. אמרת, זה כיף, גם לנו כיף מאוד לשוחח איתך. ממש. ולראות שיש המצאות עדיין גם בתחום הזה. ממש. הנוסטלגי והנשכח. תודה רבה לך. תודה רבה על הכל. תודה. תודה רבה לכם. תודה.